שלום חברים, ברוכים הבאים לעוד פרק של כלכלה תהיה בסדר. אני אילן, היום ה5 ביולי, יום שבת, ובשעה טובה הפגרה הגיעה לסיומה. אני מקווה שהתגעגעתם, אני בטוח התגעגעתי, ורבים מכם שאלו אותי איפה אני, מתי אני חוזר, כמה אני, למה אני, ואני אספר לכם סיפור קצת מצחיק. אז לקחתי חופש קצת ארוך כדי לקחת את האישה והילדה ליוון ואז ללמוד למבחנים. אמרתי לכם, כששוק ההון עולה ועושים כל כך הרבה כסף, צריך לפנק את האישה. חשבתם אני מסתלבט, אבל לא הסתלבטתי בכלל. בכל מקרה, אחרי שחזרנו מיוון, היה לי שבוע שלם ללמוד למבחן. ישבתי, למדתי, קראתי את התחת, ואז מה הסתבר? יום לפני שהייתי צריך לגשת למבחן, הבנתי שאני לומד למבחן הלא נכון. ואז התחיל הסטרס, התחיל הלחץ, ישבתי איזה 12 או 15 שעות, למדתי רצוף למבחן שהייתי צריך לגשת אליו יום אחרי, אז אני מקווה שהשם יעזור לי שאני אעבור את המבחן. ועכשיו יש לי מבחן שאני צריך לגשת אליו ביום שני, אבל בגלל שלמדתי אליו כל כך הרבה, אז אני מרגיש מספיק מוכן לחזור ולעשות סרטונים. מה המוסר השכל בכל הסיפור? חברים, תהיו בפוקוס, אל תעשו טעויות מטומטמות כמו שאני עשיתי, תהיו חדים, לא רק בשווקים הפיננסיים, בחיים. אתם רואים בן אדם לומד סמסטר שלם, ואז בום, טרח, בגלל טעות קטנה, הכל הלך לפח. אז תהיו חדים ותלמדו מטעויות של אחרים. בכל מקרה, לחדי ההפרנה מביניכם, אתם אולי שומעים שהסאונד קצת השתפר. בשעה טובה קנינו מיקרופונים חדשים, ועכשיו אנחנו מגניבים כמו כל הברנשים ביוטיוב. גם לנו יש מיקרופונים מגניבים, אבל מעבר להכל, המיקרופונים ברמה מאוד מאוד גבוהה. אז בתכלס זה נטו בזכותכם. לקחנו את הכסף שהרווחנו ביוטיוב, ובמקום לבזבז אותו על אלכוהול ובחורות ומסיבות, החלטנו להשקיע את זה בפודקאסט. קנינו מיקרופונים חדשים, אז תודה רבה לכם שאתם צופים בסרטונים, שאתם עושים לייקים, תודה רבה לכם גם שאתם תורמים כסף לערוץ. בסוף אנחנו משקיעים הכל בחזרה בערוץ כדי לייצר תוכן טוב יותר. ואם אנחנו כבר מדברים על תוכן טוב יותר, אז אנחנו חוזרים בפול פאוור, לא רק בסרטונים עם מזכירות על השווקים הישראלים, אלא גם בפודקאסט עצמו. אני מתחיל עכשיו פרויקט חדש שבו אני יארח אנשי השקעות, חלקם הם אנשי יוטיוב, חלקם הם אנשים מהמקצוע עצמו, חלקם הם אנשי השקעות מוכרים, חלקם הם אנשי השקעות פחות מוכרים, אבל בסופו של דבר הפואנטה פה היא שהם ייתנו את התזה שלהם על השווקים הפיננסיים, הם ידברו על פילוסופיית ההשקעה שלהם, וככה גם אני וגם אתם נוכל ללמוד מהרבה מאוד אנשים, גם מבחינת מקרו-כלכלה, גם מבחינת מיקרו-כלכלה. יהיה סופר סופר מעניין, ואני מקווה שהרבה מאוד אנשים יתארחו, ומעל הכל שאתם תצליחו להפיק מזה כמה שיותר ערך. בנוסף, אני לא יודע אם אתם יודעים או לא, אבל גם אני מלמד קורס השקעות, ואני כרגע במחזור א', אני התחלתי את המחזור במרץ, ועוד מעט אנחנו הולכים לסיים את המחזור. ובגלל שהקורס הזה עוד מעט מגיע לסיומו, אני מתחיל לגייס את מחזור ב'. מי שמעוניין לבוא, להצטרף, ללמוד ממני, אני מלמד הכל. מקרו-כלכלה, מיקרו-כלכלה, ניתוח טכני, אופציות, דוחות כספיים, כל מה שאני יודע אני מעביר אליכם. לעוד פרטים אתם יכולים לצפות בסרטון שעשיתי אז למחזור א'. אני מזכיר, אני מחפש עד 10 אנשים, לא יותר מזה. המחיר גם הוא מאוד הוגן, זה 3,000 שקלים, וגם עם ה-3,000 שקלים שאתם משלמים, אתם משקיעים במניה מסוימת, ואת הרווח שאתם תעשו, אתם לוקחים בחזרה אליכם. רק לצורך הדוגמה, עכשיו במחזור א', אחד החבר'ה הגיע כבר ל-40% רווח על המניה שהוא קנה, וזה כמעט חצי מעלות הקורס שהוא מחזיר בחזרה לכיס. אז זה באמת שופר מאוד מדליק. אם זה מעניין אתכם, אתם יכולים לרשום לי, יש עוד זמן עד שהקורס הזה ייפתח, אז בינתיים בלי לחץ, בינתיים אתם יכולים לראות את הסרטון שעשיתי אז על מחזור א', כל הפרטים שם, אני אצרף את זה לתיאור של הסרטון הזה. בכל מקרה, עד כאן לכל ההודעות, יש לנו דברים חשובים לדבר עליהם, היה בלגן מאוד גדול, הרבה מאוד דברים עברו בשווקים הפיננסיים, דווקא בזמן המלחמה ודווקא כשהשווקים עלו בצורה היסטורית, זה היה הזמן שיצאתי לפגרה, טיימינג זה הכל בחיים, אין מה לעשות. אז מה שקרה בעבר, נשאיר בעבר, כולכם יודעים, היה מלחמה עם איראן, בום בום, טרח טרח, והשווקים עלו בצורה בלתי רגילה. גם השווקים האמריקאים חזרו בחזרה לשיא ועשו שיא גבוה יותר. אמרתי לכם את זה במהלך השבועות האחרונים, שכל דיפ הוא קנייה, ובשעה טובה הגענו לשיא כל הזמנים. אז נשאלת השאלה, מה הלאה? הרבה מאוד אנשים מפחדים מתיקון בשוק האמריקאי, הרבה מאוד אנשים אוכלים סרטים, האם להיכנס לשוק הישראלי, האם לחכות לתיקון, מה עושים. אז אני פה כדי לנסות לעזור לכם להגיע להחלטה.
אז בואו ישר נצא לדרך. אז נתחיל עם השוק האמריקאי. כמו שאתם רואים, מדד החמדנות ומדד הפחד עומד על 78 נקודות, שזה לא כזה מטורף, אבל זה כן מקום שצריך לעורר לנו את נקודות האזהרה, שזה אומר שיכול להיות שאנחנו נראה עוד קצת עליות ואז יגיע התיקון. ונשאלת השאלה, מה יגרום לתיקון וכמה חד הוא יהיה? אז יש כמה טריגרים שיכולים להביא את השוק האמריקאי לתיקון. הדבר הראשון והברור ביותר זה המכסים. טראמפ חוזר לאיים עם מכסים של עד 70% החל מה-1 באוגוסט. הנשיא האמריקאי מתכונן לשלוח מכתבי אזהרה לשותפות הסחר שלא הסכימו לתנאיו, מה שעלול להעלות את ממוצע המכס על היבוא לארצות הברית מ-3% ל-20% ולהוביל לגל יוקר מחיה ולמלחמת סחר גלובלית. אז השיר הוא אותו שיר, המנגינה היא אותה מנגינה, שבועיים של פגרה ולא השתנה שום דבר. יום אחד טראמפ אומר שהוא מאיים עם מכסים, יום שני הוא מתחרבן לגמרי, יום שלישי הוא דוחה אותם ב-200 ימים, ועד שאנחנו לא נשים לב הוא כבר יהיה מחוץ לבית הלבן. כמו שאתם יודעים, ברגע שטראמפ התחרבן בזמנו, אמרתי לכם שהשוק כבר לא יספור אותו, וזה גם מה שקרה. השוק לא סופר דבר ולו חצי דבר ממה שטראמפ אומר, הוא מנער אותו מאוד מאוד בקלות. אם הכותרת הזאת הייתה עולה לפני 3 חודשים, לפני 4 חודשים, היינו רואים את השוק צולל. היום, כמו שאתם רואים, השוק פשוט מנער הכל. אז האם זה יהיה הטריגר שיגרום לתיקון בשווקים? יכול להיות. אם טראמפ באמת יטיל את המכסים ולא רק יקשקש, אנחנו חד משמעית נראה תיקון בשווקים. אני עשיתי לכם כבר פרקים בעבר שמסבירים מה זה מכס, מה יכול להיגרם לשווקים כתוצאה ממכסים, מה יקרה לכלכלה האמריקאית, מה יקרה לכלכלה העולמית, ואם הוא באמת יטיל את המכסים האלה, אז זה פשוט קטסטרופה, דיברנו על זה המון. אבל לפי דעתי, הוא סתם חרבנה והוא לא יעשה כלום, לכן באופן אישי, אני לא כל כך חושב שהירידות יגיעו דווקא משם, אולי 1%, 2%, 3% למטה, אבל זה באמת לא רציני. כמובן שטראמפ יכול לצייץ עוד על הרבה נושאים, וכל נושא כזה שהוא מצייץ עליו יכול להוריד את השווקים, אבל זה משהו שאין לנו שליטה עליו. אין לנו יכולת לדעת על מה טראמפ יצייץ ואיך זה ישפיע על השווקים, אז עדיף שפשוט נשים את זה בצד. בינתיים יש עוד טריגרים שיכולים לגרום לירידות בשווקים. שיעור האבטלה בארצות הברית הפתיע לטובה 4.1%, הכלכלה האמריקאית הוסיפה ביוני 147,000 משרות מעל התחזיות, והשכר עלה בקצב מתון מהצפוי. מה זאת אומרת? שהשוק האמריקאי מנסה לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. גם שיהיו עוד משרות בכלכלה, גם שהשכר לא יעלה וכתוצאה מכך לא תהיה אינפלציה. אבל יש פה כמה דברים שאנחנו צריכים להסתכל עליהם, והדבר המרכזי שעיקר העלייה במספר המשרות הגיע מהמגזר הציבורי, דבר שמעלה ספקות לגבי המשך קיומו של מגמה חיובית אמיתית. מה זאת אומרת? במילים פשוטות יותר, רוב המשרות החדשות שנפתחו הם נפתחו בגלל הממשלה. בגלל שהמגזר הציבורי, הממשלה האמריקאית, נשיאות, תקראו לזה איך שאתם רוצים, כסף ציבורי פתח כל מיני משרות, וכתוצאה מכך כמות האנשים העובדים עלתה. אבל במגזר הציבורי, כל מיני פירמות כאלה ואחרות, שם אנחנו לא רואים את העלייה הזאת. וכתוצאה מכך אפשר לומר בצניעות שהכלכלה האמריקאית מאטה, פירמות פחות מחפשות עובדים, כלומר הביקושים יורדים. ואם הביקושים יורדים, זאת אומרת שהפירמות מרוויחות פחות כסף, ואם הפירמות מרוויחות פחות כסף, אז יש לנו עילה לתיקון בשווקים. אז יכול להיות הטריגר יבוא משם, אבל אני מאוד בספק, והסיבה שאני בספק כי הדברים האלה הם תהליכים. זה לא משהו שקורה היום או מחר, אלא זה תהליך, לוקח לזה זמן, ולא סביר שהשוק פשוט יגיב לזה ויתחיל פשוט לרדת. אז גם משם אני לא חושב שתבוא הישועה, אז מאיפה כן? יכול להיות שזה יבוא מריבית הפד. כמו שאתם יודעים, טראמפ נובח כל יומיים על הפד להוריד ריבית, אבל כרגע אם אנחנו מסתכלים על ההסתברות להורדת ריבית ביולי, ההסתברות היא רק 4.7%. כלומר, סביר להניח שהפד ישאיר את הריבית ללא שינוי, וככל שהפד משאיר את הריבית גבוהה לאורך זמן, סביר להניח שבסופו של דבר משהו יישבר. ואז ביחד עם המכסים של טראמפ וביחד עם המשהו הזה שישבר, אז יכול להיות שיהיה לנו איזשהו טריגר לירידות בשווקים הפיננסיים. בינתיים, כמו שאתם יכולים לראות, החוב האמריקאי כבר מגיע ל-100% תוצר, שזה פשוט פסיכי לגמרי, ועם הריבית הגבוהה הזאת, משהו יכול להישבר היום, משהו יכול להישבר עוד שבוע, משהו יכול להישבר עוד חודש,
המצב מאוד מאוד מסוכן, ויכול מאוד להיות שאנחנו נראה איזה משהו גרנדיוזי, אבל עניין הטיימינג הוא מאוד חשוב. ואחרי שאמרנו את כל זה, בואו נסתכל על כמה אינדיקטורים שיעזרו לנו לקבל החלטה. בואו נסתכל על מדד הדולר. כמו שאתם רואים, הדולר פשוט נשחט, ואנחנו מגיעים לקו המגמה, הקו הכחול האלכסוני שמלווה אותנו מ-2008. סביר להניח שמפה אנחנו נראה ריבאונד בחזרה למעלה. אבל אחרי הריבאונד שיכול להסתיים באזור הקו הלבן, אם אנחנו נמשיך לרדת ואנחנו נשבור את הקו הזה כלפי מטה, סביר להניח שהריבאונד הזה ייקח אותנו עד הקו הלבן האופקי, ואז הדולר יצטרך לקבל החלטה. האם אנחנו ממשיכים במגמת העלייה שמלווה אותנו מ-2008, או שאנחנו שוברים את הקו הכחול למטה, ואז הסיפור הופך להיות סיפור קצת יותר קשוח. מצד אחד, דולר חלש יותר זה טוב לרווחים של הפירמות האמריקאיות. מצד שני, האינפלציה בארצות הברית תטפס בגלל שהדולר קונה פחות, אז יהיו פה השפעות מאוד מאוד מעניינות. בינתיים אנחנו בדיוק על הקו של התמיכה, וסביר להניח שאנחנו נקבל ריבאונד. חשוב להבין, כאשר הדולר מתחזק זה רע לחברות האמריקאיות, ואז זה יהיה אחלה טריגר לתיקון במדדים האמריקאים. אם נסתכל על האיגרת חוב ל10 שנים, אז כמו שאתם רואים, קיבלנו ריבאונד בתשואות אחרי גל יורד באמת יפה, ואנחנו עוד פעם פוגשים את הקו הכחול היורד. אז פה התשואות יכולות לעלות, וככל שהתשואות עולות זה רע מאוד לשווקים האמריקאים. אם התשואות יעלו ויפרצו את הקו הכחול כלפי מעלה, אז גם זה יכול להיות טריגר לתיקון במדדים האמריקאים. עוד אינדיקטור מאוד חשוב זה מחיר הזהב. כמו שאתם רואים, הגענו לקו האופקי הכחול, קיבלנו משם את הריבאונד, ועכשיו אנחנו מדשדשים על ההתנגדות הצהובה. מה שאני באופן אישי חושב שאנחנו נצליח לפרוץ את ההתנגדות הצהובה ולהגיע עד ההתנגדות האדומה. ואז זה גם סוג של טריגר שיכול לגרום לתיקון במדדים האמריקאים. ולבסוף יש לנו את האינדיקטור לסיכון, הביטקוין. כמו שאתם רואים, גם פה אנחנו אחרי גל עליות ואנחנו מדשדשים על ההתנגדות האדומה. גם פה אנחנו לא לפה, לא לשם, אבל זה נראה שהמומנטום נחלש. כמו שאתם רואים, ה-RSI יורדים מ-C ל-C, וזה לא אינדיקטור כל כך טוב. כלומר, יכול להיות שאנחנו נראה פה תיקון בביטקוין, ואז התיקון הזה יזלוג גם למדדים האמריקאים. אז אם אנחנו משכללים את כל הנתונים האלה ביחד, חוץ ממדד הדולר שהוא חד משמעית לקראת ריבאונד, שאר המדדים הם לא לפה, לא לשם, אבל זה כן נראה וזה כן גם מרגיש כאילו אנחנו לקראת קפיצה לא כל כך טובה באותם נתונים, במחיר הזהב, בתשואות על האיגרות חוב, וכתוצאה מכך זה יכול לגרום לתיקון במדדים האמריקאים. אז אם נעבור ונסתכל על המדדים האמריקאים עצמם, אנחנו יכולים לראות את החוזים העתידיים על הנסדק. אי שם בסוף מרץ, כשקיבלנו את הנר הירוק המסיבי, יום אחרי זה קיבלנו את הנר האדום, ושם אמרתי לכם, כל דיפ הוא קנייה עד שיוכח אחרת, והמהלך הזה 25% למעלה. אני באמת מקווה שחלק מכם תפסו. אני באופן אישי עשיתי פה אחלה כסף. עכשיו אנחנו נמצאים בשיא כל הזמנים חדש, וכרגע מבחינה טכנית היעד הוא הקו הלבן העליון. אבל, ויש פה אבל גדול, ברגע שכל כך הרבה אנשים מצפים לתיקון, הם לא מתכוונים להחזיק את המדד עד הקו הלבן. הם אומרים לעצמם, למה שאני אחזיק עד הקו הלבן? בואו אני אממש איזה 1-2% לפני, ואז מה שקורה זה בעצם שהרבה מאוד אנשים עושים את זה, ואז המחיר לא באמת מגיע לקו הלבן, הוא נעצר קצת לפני, ואז מתחיל התיקון. אז מבחינה טכנית יש פה בשר לעוד 1%, 2, 3, 4, ואז יכול להיות וסביר להניח לפי דעתי לפחות שאנחנו נראה את התיקון בשווקים. השאלה הוא כמה אגרסיבי זה יהיה. אז מבחינת תמיכות יש לנו את הקו האדום האופקי, זאת אחלה תמיכה. יכול להיות שבמהלך הימים הקרובים אם המדד יעלה עוד אז הוא ייצר עוד תמיכות, אבל כרגע הקו האדום זה התמיכה הראשונה. לאחר מכן יש לנו את הקו הירוק שזה התמיכה השנייה, ואם יהיה לנו הרבה מזל אז המדד ירד עד הקו האלכסוני הלבן התחתון. שם זאת תהיה כניסה מטורפת, אבל לא סביר שאנחנו נגיע לשם. אז לפי דעתי, אם אתם בפנים, אתם יכולים לממש רווחים. אני באופן אישי סביר להניח שיתחיל לממש שבוע הבא. אם אתם בחוץ, אז אולי עדיף טיפה לחכות, כי המדד באמת צריך לקבל פה סוג של תיקון, וגם אם אתם תיכנסו, אין פה יותר מדי בשר, אז זה לא כל כך שווה את הסיכון לטעמי. אם נסתכל על החוזים העתידיים של ה-S&P 500, אז כמו שאתם רואים זה גרף שבועי. אנחנו גם פה אחרי גל עליות מאוד יפה, ואנחנו מגיעים להתנגדות מאוד חזקה של הקו הלבן האלכסוני. הקו הלבן האלכסוני הזה היה תמיכה כמו שאתם רואים כל שנה שעברה, ואז התמיכה הזאת נשברה למטה, המדד ירד, ואז הוא חזר למעלה, ואנחנו הגענו, בדקנו אותו, וכמו שאתם רואים, הגיעו הרבה מאוד מוכרים, וקיבלנו את הנר עם הפתיל.
כרגע יש לנו תמיכה מאוד חזקה בקו הירוק, וסביר להניח שאנחנו נראה את עצמנו מתגזגזים בין הקו הלבן לקו הירוק. אז לפי דעתי מה שיקרה פה שאנחנו נראה כן המשך עליות, אבל הם יהיו הרבה יותר מתונות, הם לא יהיו קו לינארי כמו שהיה לנו בשבועות האחרונים, אלא זה יהיה מתון יותר בין הקו הלבן לבין הקו הירוק. בטווח הקצר, מה שאני חושב שיקרה שאנחנו נחזור לקו הירוק לבדוק אותו כתמיכה, כמו שאתם רואים אנחנו פרצנו את הקו הירוק הזה, ובדרך כלל כשאנחנו פורצים אנחנו חוזרים בחזרה לבדוק תמיכה. אז סביר להניח שבמהלך השבוע הקרוב 2-3 אנחנו נראה חזרה לקו הירוק, ומשם אנחנו נראה המשך עליות כלפי מעלה. אז אם אתם רוצים להצטרף ל-S&P 500 באופן אישי, אני חושב שעדיף לחכות שאנחנו נחזור לבדוק תמיכה, ולא להיכנס כרגע, כי כרגע זה נראה קצת מסוכן. אם אתם משקיעים לטווח הממש ארוך, אז בתכל'ס זה לא אמור לעניין אתכם, תקנו מתי שתקנו, תמכרו מתי שתמכרו, לא באמת חשוב. אבל בטווח הקצר, באופן אישי, אני חושב בדיקה של הקו הירוק כתמיכה, ושם יהיה אפשר להיכנס בראש שקט יותר. אז עד כאן השוק האמריקאי, בואו נעבור לשוק הישראלי. השוק הישראלי עלה בצורה באמת בלתי רגילה, עלינו עשרות אחוזים בגלל המלחמה באיראן, וכרגע נשאלת השאלה האם אנחנו הולכים להמשיך עם העלייה הזאת או שאנחנו נראה פה תיקון. אז המשך עליות בשוק הישראלי תלויים בשתי גורמים. הגורם הראשון זה הסכם חטופים, הגורם השני זה ריבית השוק. אז נתחיל עם הסכם חטופים. חמאס בהודעה רשמית העברנו תגובה שהתאפיינה בגישה חיובית, מוכנים למשא ומתן. אז נראה שאנחנו לקראת הסכם חטופים, והסכם חטופים לפי דעתי לפחות עדיין לא מתומחר בשווקים הישראלים. מה שתומחר עד עכשיו זה הסרה של האיום האיראני, שזה טירוף בפני עצמו, אבל עסקת חטופים כרגע לא מתומחר בשווקים הפיננסיים. אז אם העסקה תצא לפועל, סביר להניח שאנחנו נראה המשך עליות. הגורם השני, ריבית השוק, כמו שאתם רואים, התשואה לאיגרת חוב הישראלית ל10 שנים פשוט התפרקה לגורמים, ירדנו ל4, זה טירוף מוחלט, זה מעולה בצורה בלתי רגילה. ריבית השוק הישראלית עומדת על 4.5, והנגיד לא תהיה לו יותר מדי ברירות, הוא יהיה צריך להוריד את הריבית, הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה, בסופו של דבר אנחנו מסתכלים על כמה פרמטרים, התשואה ל10 שנים יורדת ל4.063, אם נסתכל על פרמיית הסיכון של ישראל, אז כמו שאתם רואים ירידה מאוד חדה, עדיין יש לנו הרבה לאן לרדת, אנחנו לא באזורים שהיינו בהם בתחילת שנה, אבל כמו שאתם יכולים לראות, פרמיית הסיכון עלתה במרץ ועכשיו היא יורדת, ואם אנחנו נגיע להסכם חטופים בעזה, סביר להניח שפרמיית הסיכון תרד אפילו עוד יותר. בנוסף, עוד נתון מאוד מעניין, השקעות פיננסיות בניירות ערך של זרים במדינת ישראל. תראו את הרבעון הראשון של 2025, 8,493, זה באמת מספר מאוד גבוה, זה מיליוני דולרים. תחשבו שזה רק הרבעון הראשון של 2025, תחשבו מה הלך פה בזמן המלחמה, כמה כסף זר נכנס לשוק הישראלי, וכמה כסף זר הולך להיכנס לשוק הישראלי. אז למרות כל העליות שהיו פה, אני באופן אישי עדיין חושב שיש הרבה מאוד אפסייד. יש לנו עסקת חטופים, יש לנו הורדת ריבית, ובעזרת השם הרחבת הסכמי אברהם, כל הדברים האלה בטווח הארוך יגרום לעליות בלתי רגילות, אז אני מאוד מאוד אופטימי בטווח הארוך. אבל בטווח הקצר דברים יכולים להיראות קצת אחרת. אם נסתכל על השקל דולר, כמו שאתם רואים, הגענו לתמיכה מאוד משמעותית בקו הלבן האופקי, וסביר להניח שאנחנו נראה את הריבאונד בדולר לעומת השקל. זה מסתדר מעולה גם עם מדד הדיקסי שהגיע לתמיכה הכחולה בגרף שראינו מקודם, וסביר להניח שאנחנו נראה פה את התחזקות הדולר והיחלשות השקל בטווח זמן הקצר. מבחינה טכנית, אם הדולר יתחזק לעומת השקל, אז יש לנו את ההתנגדות ב-3.52, שזה הקו האדום האופקי, יש לנו את ההתנגדות בקו האלכסוני הצהוב, אז לא סביר שהדולר יתחזק יותר מדי. השאלה פשוט היא מה יקרה, מה יהיה הטריגר, האם זה יהיה סתם מימוש רווחים או שיהיה משהו מעבר. אז כמובן נחיה ונראה, אבל ברמות האלה, אם אתם מחזיקים שקלים, אולי כדאי לקנות קצת דולרים, זה גם הזדמנות מעולה להכניס כסף לשוק האמריקאי, כי הדולר הוא מאוד מאוד זול. לא סביר כרגע, לפי דעתי לפחות, שאנחנו נרד לאזור ה-3.2, 3.1, לפי דעתי יותר סביר שנעלה לאזור ה-3.4, 3.5, ואז אולי אנחנו נראה המשך התחזקות של השקל. אז בנימה אופטימית זו, בואו נראה מה המדדים עשו השבוע. תל אביב 35 עם פלוס 3.38%, תל אביב 90 עם פלוס של 2.85%, תל אביב בנקים פלוס 2.29%, תל אביב נדל"ן פלוס 6.25%, פשוט טירוף מה שהולך שם.
אם נסתכל על מפת החום, אז זה פשוט אוקיינוס של ירוק, חוץ מאיך לא טבע היקרה, שמה זה משנה מה הולך בשוק, היא תמיד תהיה אדומה. בכל אופן, תראו איזה עליות מטורפות, עזריאלי עם פלוס 12%. אני אמרתי, עזריאלי זאת מניה שצריך סבלנות ברזל, מי שקנה והתמיד, אז עכשיו אתם קוצרים את הפירות. תראו את מניות הביטוח, איזה עליות, מגדל פלוס 18%, כלל פלוס 10, מנורה פלוס 8, באמת מספרים יוצאים מן הכלל. מניות הנדל"ן, אין מה להגיד, זה פשוט בלתי רגיל, ביג, אשטרו, מאורה, אזורים, פשוט מספרים בלתי רגילים. גם מניות השבבים, תראו את נובה פלוס 11%, הגיע לשיא כל הזמנים שלה. באמת אחלה תקופה להיות משקיע בשוק הישראלי. ומה צפוי בשבוע הבא? אז תל אביב 35 חוזר עם פער ארביטראז' חיובי של 0.37%. חשוב לזכור שוול סטריט לא נסחרה ביום שישי, אבל החוזים העתידיים היו שליליים, לכן מניות דואליות גם כן יכולות להיפגע, אז לא בהכרח שתל אביב יפתח את יום ראשון בעליות. אז בואו נראה קצת גרפים ואני אשחרר אתכם לדרככם. נתחיל עם מדד תל אביב 35, כמו שאתם רואים זה גרף שבועי, עלייה מאוד מאוד חדה, הצלחנו לפרוץ את הקו האדום ב-2945 וכרגע אנחנו בשיא כל הזמנים חדש ב-3033 נקודות. ה-RSI באוברבוט, אבל בתכלס זה לא כל כך משנה, כל השוק באוברבוט אז פחות נשים על זה דגש. הדבר הכי בריא שיכול לקרות כרגע למדד זה שאנחנו נרד לקו האדום, נבדוק אותו בתור תמיכה ואז נרוץ לשיאים חדשים. האם זה יקרה בפועל? אני לא יודע. אבל אם אנחנו כן נקבל תיקון, אז הקו האדום זאת תהיה התמיכה הראשונה, ולאחר מכן הקו הלבן האלכסוני זאת תהיה התמיכה השנייה. אם אנחנו נרד, אז המקומות האלה יהיו אחלה מקומות של כניסה. אם אנחנו נעשה זום אין לגרף היומי, אז כמו שאתם רואים יש לנו את הקו האלכסוני הירוק הזה, כל פעם שיש לנו את הקו האלכסוני הזה אנחנו מחזיקים קצת ואז אנחנו שוברים אותו כלפי מטה, מקבלים סוג של תיקון ואז רצים לשיאים חדשים. אז גם פה אנחנו כרגע סוג של מקסמנו את העלייה הזאת, סביר להניח שאנחנו נראה פה ירידה כלפי מטה, נשבור את הקו הזה, נגיע לקו האדום ובעזרת השם אפילו נגיע לקו הלבן ושם יהיה אפשר להיכנס למדד, הוא יקבל את התיקון שלו, ה-RSI יירגע, הכל יירגע וזה ייתן לנו מחירים טובים יותר. אז אם אתם רוצים להיכנס כרגע למדד כי יש לכם פומו, אני באופן אישי לא חושב שזה רעיון טוב, הוא מאוד מאוד מתוח וסביר להניח שאנחנו נראה תיקון, אבל כמובן עם כל הטירוף שהולך בשווקים אי אפשר באמת לדעת, אז זה נטו החלטה שלכם. מדד תל אביב 90, כמו שאתם רואים, גם כן קו לינארי מטורף, גם פה אנחנו צריכים לראות תיקון, יש לנו את הקו הכחול, אם אנחנו באמת נראה ירידות אז זה יהיה מקום כניסה מעולה, כל עוד אנחנו לא שוברים את הקו הכחול למטה, מגמת העלייה הזאת היא ממשיכה. גם פה בדומה למקודם אני לא חושב שזה הזמן להיכנס, זה מתוח מדי, זה לינארי מדי וזה חד משמעית מסוכן. אם אתם תיכנסו עכשיו אל תתפלו שיממשו לכם על הראש ואז אתם תיתקעו עם סחורה מאוד יקרה והמדד ירד ויתקן. תל אביב בנקים רץ לשיאים חדשים, בשונה מהמדדים הקודמים הוא לא מתוח עד כדי כך, כלומר כן הייתה פה עלייה לינארית אבל קיבלנו דשדוש במהלך הימים האחרונים וזה אינדיקציה מאוד חיובית שיכול להיות שאנחנו נראה פה המשך עליות. אם אתם רוצים להיכנס לשוק הישראלי אז אני באופן אישי חושב שעדיף להיכנס למדד הבנקים מאשר למדדים האחרים כי זה לא עד כדי כך מתוח ויש פה בשר לעוד עליות. אם המדד לא יעלה, אז יש לנו את התמיכה הצהובה, יש לנו גם כן את הקו האלכסוני הלבן, זה מקומות כניסה מעולים, אז גם פה זה תלוי בכם, זה שזה פחות מתוח זה לא אומר עדיין שזה לא מתוח, כן? המדד הזה טס בצורה בלתי רגילה, ואם אתם רוצים לקחת את הסיכון שיממשו לכם על הראש, אז זה חד משמעית שלכם. אני באופן אישי מחזיק בנקים הרבה מאוד זמן, לא מתכוון למכור, ואם יהיה הזדמנות לחזק, אז אני אחזק אם זה יגיע לקו הלבן. תל אביב נדל"ן זה בכלל טיל בליסטי מטורף שפשוט טס למעלה, רק אלוהים יודע מתי הוא יעצור, אי אפשר לדעת. אם אתם רוצים להיכנס, זה חד משמעית שלכם. אם המדד יחזור ויתקן, אז הקו הצהוב ישמש בתור תמיכה, ושם יהיה אפשר לקחת עסקאות. באופן אישי, אני חד משמעית לא מתכוון להיכנס לדבר כזה, זה פשוט פומו אחד גדול אם אתם נכנסים, אבל שוב, זה תלוי נטו בכם, אם אתם רוצים להיכנס, כנסו. באופן אישי זה לא בשבילי, אני בחוץ. תל אביב ביטוח, אז מניות ביטוח אני מחזיק את מגדל ואת ליברה, יש פה עלייה מאוד מאוד יפה, וגם פה צריך לבוא תיקון. אם אנחנו באמת נקבל פה תיקון קטן, אז הקו הלבן העליון, זאת תהיה הזדמנות כניסה מעולה אם נגיע לשם. אם לא וזה ימשיך לעלות, אז באמת רק אלוהים יודע מתי זה יסתיים, אין לי מושג.
כדי שהדבר הזה ירד ויקבל תיקון משמעותי, צריך להיות איזשהו טריגר שיגרום פה למימוש רווחים. כרגע אין את זה, אז אי אפשר באמת לדעת. אם אתם רוצים להיכנס, כנסו. אם אתם לא רוצים להיכנס, אז תחכו בצד. באמת שאין לי את התשובה, זה מאוד מתוח. יש הרבה מאוד אופטימיות בשווקים, אז לכו תדעו. ובזמן שהמדדים מאוד מאוד מתוחים, יש מניות שדווקא יש בהם הזדמנויות טובות, אז בואו נראה כמה מניות. נתחיל עם הבורסה לניירות ערך. כמו שאתם רואים, קיבלנו פה מימוש רווחים של פירמות גדולות שהחזיקו את הנייר, וכרגע אנחנו נמצאים בתמיכה מאוד מאוד יפה. אפשר פה לקחת מנה, זה באמת מקום מצוין לקחת מנה ראשונה. אם אנחנו נראה פה המשך ירידות, אז הקו הירוק גם כן זאת מנה שנייה, ואם אנחנו נראה המשך ירידות, אז אזור 5,600, זאת תהיה מנה שלישית מצוינת. החברה מאוד חזקה, זה לא סתם איזה נייר, אז אם אתם רוצים להיכנס, אתם יכולים להיכנס, רק חשוב להבין שהנייר מאוד מאוד יקר, אז קחו את זה בחשבון. הנייר הבא זה IBI. כל יום שואלים אותי לפחות 7,000 מיליון פעם על IBI, מה אתה חושב על IBI? אז אני באופן אישי מחזיק את הנייר. כמו שאתם רואים, אנחנו באמצע התעלה. אנחנו בימים האחרונים סוג של מדשדשים, וזה סימן טוב. זה אומר שהמניה מחכה לקונים חדשים, וסביר להניח שקונים חדשים יצטרפו, אז אני מאוד אופטימי על הנייר. אם אנחנו נראה ירידות, אז אפשר לאסוף את הנייר בקו הלבן, בקו הכחול זה אחלה אזורי כניסה. אני באופן אישי מאוד מאוד אופטימי, ואני חושב שאנחנו נגיע לקו העליון הכחול, אבל זה ייקח זמן. צריך סבלנות וצריך להבין את זה. אם אתם רוצים להיכנס לנייר, אתם צריכים סבלנות. זה לא נכנסתי ועוד יומיים בום 20% למעלה. לא. צריך פה סבלנות. הנייר עבר ספיגה מאוד קשה אחרי הדוחות, ובגלל שהנייר חזק, אנשים קונים את הדיפ, אבל היא צריכה להוכיח את עצמה. צריך שהדוח הבא יצא דוח טוב, וכל החרא מהדוח הקודם ייעלם כלא היה, ואז הנייר הזה ירוץ וישבור שיאים. אז אני מאוד אופטימי, אני מחזיק בנייר, תעשו איך שאתם רוצים. הנייר הבא זה ישראכרט, גם את זה אני מחזיק, כי אנחנו עוד פעם מגיעים לקו הצהוב, קו שאי אפשר לעבור אותו בלוק אחרי בלוק אחרי בלוק. נשאלת השאלה, האם הפעם זה הזמן, האם נצליח לפרוץ את הקו הזה ולרוץ לשיאים חדשים? אז אני לא באמת יודע אם זה יקרה, אבל יש מומנטום אדיר, אז יכול להיות שהפעם, זאת הפעם, פעם שלישית גלידה נצליח לפרוץ. מה שכן אני חושב שיקרה זה שאם אנחנו נצליח לפרוץ את הקו הזה למעלה, אז יצטרפו הרבה מאוד קונים חדשים, יגידו הנה ברוך השם פריצה, יאללה בואו ניכנס, ואז הנייר יצליח לרוץ לשיאים חדשים. אם אתם עדיין לא בתוך הנייר, אז חכו לפריצה ואז בדיקה של הקו הצהוב בתור תמיכה, ואז אפשר להיכנס. שלא יהיה לכם פומו, אל תתרגשו יותר מדי, אם יפרוץ ויבדוק תיכנסו, אם יפרוץ ופשוט ירוץ למעלה ולא יעצור, אז תחשבו על זה פעמיים, אולי פספסתם את ההזדמנות. תשחקו חכם, תשחקו לפי הכללים, אל תיפלו לכל מיני מניפולציות כאלה או אחרות. הנייר הבא זה נאווי. באופן אישי לקחתי חתיכה מהנייר הזה במהלך השבוע. כמו שאתם רואים, לקחתי בדיוק על הקו הלבן, הצלחתי לייצר כמה שקלים, אבל אני עדיין אופטימי שאנחנו נראה פה שיאים חדשים, לכן לא מכרתי אחרי העלייה הקטנה הזאת. כל עוד אנחנו מעל הקו הלבן, זאת אחלה הזדמנות להחזיק את הנייר הזה. אם אנחנו שוברים את הקו הלבן כלפי מטה, אז יהיה אפשר להגיד טעיתי ואין מה לעשות למכור בהפסד, אבל כרגע אני מאוד אופטימי להמשך. הנייר הבא זה פריוטק, דיברנו עליו בפרקים הקודמים, כמו שאתם רואים פריצה מאוד מרשימה של הקו האלכסוני הלבן היורד, ועכשיו יכולים לקרות פה שתי דברים. או שהנייר ירוץ למעלה לאזור ה-24-26 אלף אגורות, או שאנחנו נרד לבדוק את הקו הלבן בתור תמיכה. אם אנחנו נרד, אז ברגע שהוא ייגע בקו הלבן זאת תהיה אחלה הזדמנות כניסה, אם לא, אז כבר עכשיו אפשר להיכנס לנייר ולקוות שהוא ירוץ כלפי מעלה. דיברתי על הנייר הזה בפרקים הקודמים, אמרתי שיש פה אחלה הזדמנות, אני אפילו לא זוכר באיזה שער זה היה, אבל אני עדיין אומר את זה, יש פה אחלה הזדמנות. אם אתם רוצים להיכנס, אתם יכולים להיכנס, כמובן שזאת לא המלצה. הנייר הבא זה נייס, אפשר לראות שזה גרף שבועי ואנחנו נמצאים בתבנית משולש כזאת, ועוד מעט אנחנו כבר מגיעים לקודקוד. הנייר עוד מעט יצטרך לקבל החלטה האם אנחנו פורצים למעלה או שאנחנו שוברים למטה. ככה או ככה, לא משנה מה הנייר יבחר, זה יהיה אגרסיבי. באופן אישי אני אופטימי, אז אני חושב שהפריצה תהיה למעלה. אז ברגע שאנחנו כן נצליח לפרוץ את הקו האלכסוני הלבן היורד, יהיה אפשר להיכנס ולעשות פה הרבה מאוד כסף. אם אנחנו נפרוץ, יהיה אפשר בכיף לרוץ פה ל-75, אפילו 80 אלף אגורות. אז כרגע זה מוקדם מדי, אבל שימו את זה במעקב שלכם, אני גם כן יעקוב אחרי זה, ואם באמת נצליח לפרוץ, אז יהיה אפשר להצטרף. הנייר הבא זה נובה, גם עליה דיברנו בפרקים הקודמים, אמרתי לכם אז, אני נכנס למניות השבבים, יש אחלה הזדמנות, וכמו שאתם רואים, הנייר פשוט התפוצץ למעלה, ואנחנו מרחק יריקה
משיא כל הזמנים. אם אנחנו נצליח לרוץ ולפרוץ את הקו הירוק כלפי מעלה, אז סביר להניח שאנחנו נראה פה שיאים חדשים ונהירה לאזור ה-110-120 אלף אגורות. גם ב-RSI יש עוד בשר, ואני מאוד אופטימי להמשך, אני חושב שיהיה פה עוד עליות, לכן אני לא מוכר את הנייר. אם אתם רוצים להצטרף, אז חכו לפריצה של הקו הירוק, ואז בדיקה שלו בתור תמיכה, ואז בכיף יהיה אפשר להיכנס ולעשות פה אחלה כסף. עוד תרחיש שיכול לקרות, שאנחנו נראה פה בלוק מהקו הירוק, ואז ירידה למטה לקו הכחול, ואז תיווצר פה תבנית של ספל וידית, ואז בכלל זה יהיה מטורף לגמרי. אז בגלל זה מחכים, לא נכנסים עכשיו, או שאנחנו רואים פה פריצה, או שאנחנו נקבל פה בלוק, ואז בקו הכחול זאת תהיה הזדמנות כניסה מטורפת. הנייר הבא זה דיפלומט החזקות. כמו שאתם רואים, הייתה עלייה מאוד חדה, פרצנו את הקו הלבן הזה כלפי מעלה, וחזרנו לבדוק אותו בתור תמיכה. זה בדיוק הסטאפ שאני באופן אישי מאוד מאוד אוהב, אז יש פה אחלה הזדמנות. אם אתם רוצים להיכנס, אין יותר טוב מזה. אבל אם הוא ישבור את הקו כלפי מטה, אז אין עסקה, נגמר הסיפור. אבל כרגע זה נראה מעולה, אם זה יישמר ככה ביום ראשון, אז יכול להיות שאני אקח פה עסקה. הנייר הבא זה ישראייר, כמו שאתם רואים, הנייר מדשדש במהלך השבועות האחרונים. אם העסקת חטופים תצא לדרך, אז זה יכול להשפיע על הנייר לשלילה. אם הנייר ירד, אז יש לנו את הקו הלבן האופקי, יש לנו את הקו הכחול האלכסוני. שתי המקומות האלה יהיו מקומות כניסה מעולים. החברה עצמה בתור חברה היא חברה מעולה, יש לה הרבה פוטנציאל, אבל צריך להבין שחברות התעופה עלו בצורה מאוד חזקה בגלל המלחמות. אם המלחמות יגיעו לסיומן, יכול להיות שזה ישפיע לרעה על החברות האלה, צריך לקחת את זה בחשבון, אבל לא בהכרח שזה יקרה. אי אפשר באמת לדעת, לכן אם אתם רוצים לקחת את הסיכון, תיקחו את הסיכון. אני באופן אישי מחזיק את החברה, אני חושב שזאת חברה טובה. ונסיים עם STG, יש לנו את המלבן הזה שאני באופן אישי בעבר עשיתי עליו אחלה כסף. עכשיו הגענו עוד פעם לקו התחתון, RSI באוברסולד, ועכשיו יכול להיות שאנחנו נקבל פה ריבאונד. אם הריבאונד יצא לדרך, בכיף אפשר לעלות פה ל-5,400, 5,600, אפילו 5,800. באופן אישי לקחתי פה את העסקה לפני כמה ימים, אני מקווה לריבאונד. אם הריבאונד לא יצא לדרך ואנחנו נשבור את הקו הכחול כלפי מטה, אז הלכה העסקה, אין מה לעשות. אבל אם כן יהיה פה ריבאונד, מדובר פה בעשרות אחוזים, אז יהיה מה שיהיה. אם לא, זה היה שווה את הסיכון. זה המשחק, אין מה לעשות. לפעמים מרוויחים, לפעמים מפסידים. אז חברים, מקווה שאהבתם, מקווה שנהנתם. תעשו לייק, סובסקרייב, נתראה בפרק הבא. להתראות.